אתם צוחקים. בוקר טוב, תודה לכולכם שבאתם, זה מאוד נעים לראות כל כך הרבה אנשים. לפני שאני אזמין את רוני, אני רק רוצה להגיד לכם משהו כללי. אנחנו סבבה, ויש גם סניף של מועדון ארוחת בוקר. בעיקרון אנחנו מתכוונים בתקופה הקרובה כל יום רביעי לעשות משהו. פעם זה יהיה שעה אחת לסבבה, פעם זה יהיה שעה אחת למועדון ארוחת בוקר, אבל תתכוננו שאנחנו נשמח לראות אתכם כמעט כל יום רביעי פה בחברתנו, בחברתכם. זה יהיה ממש, אנחנו מקווים שממש נצליח למלא את הימים האלה. ואני רוצה גם להזכיר לכם לכבות את הטלפונים. אנחנו בגדול, סליחה, ניצה הזכירה לי, לגבי מה שאמרתי קודם, ההתחלה היא, אנחנו מזמינים אתכם ב9:30 עד 10 לקפה, עוגה וקשקשת. בדרך כלל ב10 נחמה תסגור את המכונה ואנחנו נתחיל במה שאנחנו רוצים לעשות. אני רוצה עוד דבר להגיד לכם, שביום רביעי 29 בנובמבר כבר יש לנו, וזה יהיה מועדון הסרט הטוב. הפעם אנחנו מזמינים את כחל עם איזה 2 סרטונים שהיא עשתה, וגם היא תבוא, ואני מאמינה שזה יהיה מעניין. ועוד משהו קטן, אלה שעושים התעמלות, ממחר אנחנו מתחילים לעשות במפלס העליון של החדר אוכל, כי הגענו למסקנה שבתחתון יש הרבה בעיות רעש, אז שלא תחשבו שאין התעמלות. זהו, נדמה לי שאני מספיק דיברתי היום. מה? יהיה אמרם, ב1 ביולי תהיה התעמלות במים. אז עכשיו החלק היותר נעים לי ויותר מעניין, רוני כץ, בן של אבנר זיכרונו לברכה, ושוש כץ, מוזמן בשמחה, לפי מחיאות הכפיים ממש חיכו לך. טוב, אז היי, בוקר טוב. אני פסיכולוג קליני, ובשגרה אני עובד בבית חולים מזור, פה במזרה בעכו, ובקליניקה פרטית. והעניין שלי לכבודו הגעתי, זה משהו שאני מתעסק בו בעיקר בשנתיים האחרונות, שזה השאלה איך בעצם הגוף משפיע על הנפש. נכון? הרי כולנו מדברים, יש עכשיו מין טרנד כזה של לדבר קשר גוף נפש, איך הגוף משפיע על הנפש. אני הולך לדבר על אספקט מאוד מאוד מסוים, האספקט של ויסות, זאת אומרת של מתח ורוגע, בסדר? אבל זה עולם שלם וכמובן שיותר משעה אז אני אגיד גם עוד מילה אחת, בחודש האחרון אני הרבה נמצא בירושלים במלונות של מפונים, ונורא מעניין כי גם ההרצאה הזאת אני חושב שכמעט 1 ל-1, אבל גם הכלים שאני הולך ללמד אתכם מאוד מאוד עוזרים. זאת אומרת, במצב עכשיו של המתח שאנחנו במלחמה, זה אולי אחד הכלים הכי פשוטים והכי יעילים שקיימים כדי להירגע. זה נכון לכם, זה נכון להורים, זה נכון לילדים, זה נכון בעצם כמעט לכל אחד. נורא נורא נגיש ונורא נורא פשוט, ואתם תראו עד כמה העניין גם פשוט וגם נגיש וגם יעיל, אם תאמינו לי. אז ככה, מה שאנחנו הולכים לעשות זה בעצם 4 שלבים. שלב ראשון, שלבים קצרים, אין מה לדאוג. שלב הראשון זה להסביר באופן כללי איך העניין של רוגע ושל לחץ פועל במוח. בסדר? ומאיפה הוא בא בכלל. אחרי זה אנחנו נלמד תיאוריה עם שם מאוד מאוד מפוצץ שקוראים לה התיאוריה הפוליווגלית, שבעצם באה להסביר איך המוח, האינטראקציה בין המוח והגוף פועלת בהקשר הזה של ויסות. אחר כך אנחנו נעשה מופע קסמים קטן, שאני מקווה שהוא יצליח, שאני אחבר מישהו מכם
לחיישנים, שהמטרה שלהם זה למדוד בדיוק את המערכות שעליהם דיברתי רגע לפני, ונבדוק קודם כל, אנחנו נבדוק איך זה פועל בפועל, זאת אומרת איך אנחנו נקבל ממש משוב מהחיישנים, ואתם תראו אונליין מה שנקרא איך זה פועל, וגם נראה איך הטכניקות משפיעות בתקווה על הדבר הזה. זאת אומרת נראה איך זה ממש פועל בתוך הגוף של מישהו מכם. ולבסוף שאלות, מחשבות כמובן. בסדר? אוקיי. אז הסיפור שלנו בעצם, או התיאור שלנו מתחיל בעצם מהאדם הקדמון. למה מהאדם הקדמון? כי המערכות שלנו הן לא בנויות לא לקטיושות ולא לקסאמים ולא למכוניות. המערכות, אני מדבר על המערכות המוחיות והגופניות, הן מותאמות לסביבה הרבה יותר קדומה, לסביבה שחיינו לפני שנים, שהתפתחה אצלנו באבולוציונית לאורך השנים, ובאותה סביבה מדומיינת לפני נגיד 10,000 שנה, מסתובב לו אדם קדמון כזה, ופתאום הוא רואה שיח. והשיח מתחיל להשמיע רשרושים, מתחיל להשמיע קולות, ופתאום קופץ טיגריס. זה לא נמר, זה טיגריס כי יש לו פסים. קופץ טיגריס, והאדם הקדמון הזה מתחיל להרגיש משהו נורא מוזר. הוא מתחיל להרגיש שהנשימה שלו מתחילה להיות מהירה. כן? הוא מרגיש את הפעימות של הלב שלו יותר חזק והקצב שלהם עולה. בסדר? הוא לא מרגיש, אבל הדם זורם לו מהחלקים הפריפריאליים, מהידיים והרגליים אל מרכז הגוף, ומה שהוא כן מרגיש זה משהו שנקרא זיעה קרה. זאת אומרת, הוא מרגיש איזה קור במרכז, קור או חום במרכז וקור בפריפריה. והוא מרגיש את זה בגלל שהדם זורם מהפריפריה, הידיים שלו אכן מתקררות בכמה מעלות, והרגליים גם. תוך מאית שנייה. בסדר? הוא מרגיש שהטונוס של השרירים עולה, זאת אומרת, השרירים נעשים מאוד מקובצים. כל הדבר הזה הוא פרי של אבולוציה שהכינה את הבן אדם הקדמון הזה לפעולה מהירה. זה הקטע, פעולה מהירה, והבן אדם הקדמון הזה בורח. הוא למחרת בבוקר מגיע לאותו מקום או מקום אחר, רואה שיח ויש רשרוש. רגע לפני. כל המערכת הזאת שפעלה אצלו, אני אגיד פה משהו שהוא מבחינתי, כשאני למדתי אותו, הוא היכה בי, כי אני לא למדתי את זה בלימודים באוניברסיטה. כל הדבר הזה, כל הנשימה המהירה וכל הדבר הגופני הזה שקרה לו לפני שהוא הצליח להבין שהוא רואה נמר. טיגריס. לפני שהוא הצליח מה שאני אומר עכשיו הוא מבחינתי הוא מטורף. זאת אומרת, כל הדבר הזה קרה לפני שהוא הבין שזה נמר, ואפילו לפני שהוא פחד. בסדר? זאת אומרת, כל הדבר הזה קרה מחוץ למודעות במידה רבה. יש כאלה שיגידו אפילו שזה גרם למודעות, אבל זה פה אנחנו כבר, לזה נצטרך עוד שעה, למה שאני אומר עכשיו. בכל מקרה, האדם הקדמון הזה מגיע לשיח, והוא שומע רשרוש, אבל אין שם טיגריס הפעם. יש שם ציפור, או רוח, או לא משנה מה. אין שם משהו מסוכן. ומה קורה לבן אדם הקדמון? אותו דבר מה שקרה, נכון מאוד. הוא מרגיש שהנשימות שלו מתחילות יותר מהירות, הטונוס של השרירים שלו עולה, הדם מתחיל לזרום וזהו, הוא מתחיל להרגיש שהוא חייב לעשות משהו, והבן אדם הזה בורח, אוקיי? אבל שימו לב, יש שוני מאוד משמעותי בין הפעם הראשונה לפעם השנייה. מה השוני? אין טיגריס, נכון? אין איום אמיתי. ואין לו גם מה לעשות, במובן שאין לו מה לעשות שישנה את המציאות בצורה שתתרום לו. הוא חייב ללכת משם, כן? עכשיו, כל הדבר הזה, אני רציתי לשאול אתכם, וזו שאלה מאוד חשובה מבחינתי, אם מה שקרה לו עכשיו, לאדם הקדמון הזה, ושקורה לנו אגב כמה פעמים ביום, האם כל הדבר הזה זה דבר טוב או דבר לא טוב? מה? טוב למה? זה הגנה, אוקיי. מנגנון הישרדות, ואז למה זה טוב? אבל אין איום. הוא מבזבז מלא אנרגיה. אוקיי, יפה, נכון. אז למה זה טוב? זה טוב כי למרות שאין איום, הוא יכול כל היום להסתובב ולברוח משיחים. מה, להוריד את הווליום? אני יכול להרחיק קצת את הזה. בכל מקרה,
בכל מקרה, למרות שהוא יכול להסתובב ולברוח משיחים כל היום, בסדר? הוא ממשיך לחיות. למה זה רע? זה רע כי הוא מבזבז המון אנרגיה על ריק, לחינם. זאת אומרת, אם עכשיו אנחנו נטרוק את הדלת, כן? כולנו נקפוץ. ואולי אפילו אם זה יהיה אחרי מצב שהיה בו התקפת טילים, אז כולנו נקפוץ עוד יותר, בסדר? אבל אנחנו נקפוץ לחינם. זה הרבה מאוד אנרגיה והרבה מאוד סבל שנגרם לנו בלי סיבה. חיצונית, בסדר? אבל מצד שני, מבחינה אבולוציונית, הדבר הזה שקרה, כמו שאתם אמרתם נכון מאוד, הוא מאוד מאוד טוב. למה? כי הבן אדם הזה, שברח, שהוא כבר לא בתמונה, הבן אדם הזה בעצם הצליח לשרוד ולהעמיד צאצאים. זאת אומרת, שהמערכות אצלנו בראש התארגנו אבולוציונית כדי שאנחנו נהיה פחדנים. מה זה אומר פחדנים? שאנחנו נפחד מתי שאנחנו לא צריכים לפחד. אותו דבר. אצל חיות מסוימות ובני אדם, אצל נגיד זוחלים זה פועל קצת אחרת. עד כאן, הנה, אתה מקפיץ אותי אפילו לשקף הבא. המערכת הזאת שאתם רואים פה, אנחנו רואים פה תצלום, לא תצלום, ציור של מוח. בפנים אנחנו רואים מין מערכת שצבועה בכל מיני צבעים. המערכת הזאת זה המערכת הלימבית. היא מפותחת אצל, למשל, כלבים, יונקים, כמו אצלנו, כמעט כמו אצלנו. והיא בעצם, זה גם לא מדויק מחקרית מה שאני אומר עכשיו, אבל לצורך העניין, שנים האמינו, שהמערכת הזאת אחראית על כל הנושא של הפחד. בסדר? היא מערכת לא מודעת. זאת אומרת, זו מערכת שלא קשורה, היא קשורה, אבל היא לא חלק מהמודעות שלנו, וזו מערכת אוטומטית. מה זה אומר? למה זה לא מודע? כל המערכת הזאת, תשימו לב, היא נמצאת, אני אסמן לכם ככה עם זה, נראה אם זה פועל. אוקיי, זה נמצא באמצע של המוח. החלק הקדמי של המוח, זה החלק של המודעות, החלק הזה. זה, לא, הכל קולט, זה קולט מצוין, זה קולט יותר טוב מהמודעות שלנו. אני אגיד אפילו יותר מזה, המודעות שלנו קולטת שברירון קטן מכל האינספור מידע שמגיע למוח שלנו, שהחלק הזה יודע לאבד בצורה פרימיטיבית, אבל יודע לאבד. והמודעות שלנו שנמצאת פה קדימה, נמצאת בחלק מהמוח שנקרא הקורטקס הפריפרונטלי, והוא, תשימו לב, הוא אפילו בצבעים אחרים פה בציור, סתם זאת בדיחה, אבל הוא במקום אחר במוח. המקומות האלה קשורים, אבל הם לא אותם מקומות. מה זה אומר לנו? שאם תהיה פה הזקה, ויהיה פה טילים שיפלו, כן? ולמחרת בבוקר אתם תקומו, ולא תצליחו לישון בלילה. כן? לא תצליחו לישון בלילה, כי יהיה נורא מפחיד. זה לא משנה, למשל, כנראה שזה לא ישנה הרבה, אם תגידו לעצמכם, לא, הסיכוי שזה ייפול דווקא לבית שלי הוא סיכוי אפסי, יש הזקה ואז אני אדע להיכנס למרחב מוגן. כל הדבר הזה, המחשבות האלה, הן פחות משנות. למה? כי הפחד פה קורה במערכת אחרת, נורא פשוט. זאת אומרת, אם אנחנו רואים ילד שנורא מפחד, ואומרים לו, אין לך מה לפחד, אבל אין לך מה לפחד. והוא מבין שאין לו מה לפחד. הוא עדיין יפחד, כי המערכות האלה לא קשורות אחד לשני. זאת אומרת, מחשבות, המערכת הקוגניטיבית, אתם איתי, מצליחים לעקוב? המערכת הקוגניטיבית, המערכת של החשיבה, היא לא מערכת טובה לוויסות של פחד. בניגוד לאינטואיציה שלנו. כשאנחנו הולכים לטיפול פסיכולוגי, נגיד, יותר שמרני, ההנחה שלנו זה שאנחנו נבין דברים, וזה יבסט לנו את הפחד. זה קורה לפעמים, אבל לא מהסיבות בדרך כלל שנדמה לנו שזה קורה. אוקיי, אז עברנו לפרק השני, בשלום, ואנחנו ננסה עכשיו ללמוד, לא ננסה, אלא נלמד תיאוריה שקוראים לה התיאוריה הפוליווגלית, שמנסה להסביר איך כל הדבר הזה של לחץ ורוגע פועל אצלנו בתוך הגוף. זה מידע מאוד חשוב, אתם תבינו עוד מעט למה. אז אוקיי, אני אקריא. בעצם יש 3 מערכות שקשורות לעוררות ולרוגע. המערכת הראשונה זה המערכת הפרסימפתטית הוונטרלית, זה פעם אחרונה שאני אומר את הכללה הזאת, ובמקום זה נקרא לה מערכת הברקס או מערכת הבלם. המערכת הסימפתטית, גם פעם אחרונה שאני אגיד את זה, ועכשיו נקרא לה דוושת הגז, והמערכת הפרסימפתטית הדורסלית שנקרא לה עצירת חירום. מה שאני אומר לכם עכשיו הוא כבר מנוגד לאינטואיציה, אני לא יודע אם שמתם לב, אבל אנחנו רגילים לחשוב על הרוגע והלחץ כאילו זה על ציר אחד, נכון? אני או לחוץ או נרגע.
אז אני פחות רגוע, אם אני יותר לחוץ אז אני פחות רגוע, הכל על ציר אחד, וזה לא נכון, זה לא עובד ככה, בגוף. זה פועל לפחות על 3 צירים, וכנראה גם, על 2 צירים וכנראה גם על 3, ואני אסביר למה המידע הזה נורא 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 חשוב, כדי להירגע וכדי לישון טוב בלילה. אז קודם כל נסביר על המערכות השונות. המערכת הראשונה זה מערכת הבלם. המערכת הבלם, התפקיד שלה זה לווסת את הגוף בסביבה בטוחה ובשגרה. היא מעכבת את המערכת של דוושת הגז. היא מאיטה לנו את קצב הלב, היא גורמת לנו למנוחה ולעיכול, למעורבות חברתית. אנחנו לא יכולים לדבר עם מישהו ברוגע בלי המערכת הזאת. המערכת הזאת נוירונלית קשורה למערכות של מעורבות חברתית, ולכן אגב כנראה מתי שאנחנו מדברים עם חבר או עם פסיכולוג, זה בין היתר חלק מהדברים שגורמים לנו להירגע. בסדר? זה לא סתם, אנחנו יצורים חברתיים. אז שמתי פה דגש על המילה קשר, אנחנו נרגעים, אנחנו רגילים להירגע בתוך קשר. היכולת לשחק, יכולת לנוח, יכולת ליהנות, יכולת להירדם, יכולת ללמוד, הכל קשור להפעלה של מערכת הבלם. בסדר? שימו לב שזה הפעלה של מערכת. זה כמו ברקס, שאני כדי לעצור, אני דורך על הדוושה של הברקס. זאת אומרת, זה לא הפסקה של פעולה של מערכת. זאת אומרת שהמערכת הזאת יורה ניורונים, שהמערכת הזאת אקטיבית, אנחנו מאיטים. אוקיי? מה זה אומר? אני טיזר להמשך. אם אנחנו נלמד איך לגרום למערכת הזאת לראות ניורונים, נהיה יותר רגועים. נכון? תיאורטית. לא תיאורטית, זה האמת אחד הדברים הכי נחקרים והכי... זה שיש. אם אנחנו נגרום למערכת הזאת לראות ניורונים יותר בגוף, אנחנו נהיה יותר רגועים. זה מידע מאוד מאוד חשוב. דוושת הגז, זו המערכת השנייה, היא מופעלת מול איום. אתם זוכרים את האדם הקדמון, כל מה שקרה לו זה חלק מדוושת הגז. הוא בעצם, הגוף שלו לחץ על דוושת הגז. התגובה שאנחנו מכירים, fight or flight, בריחה, מאבק או מנוסה, הגוף מוכן לפעולה מאוד מאוד חזקה, יש שינויים פיזיולוגיים שדיברתי עליהם, אבל יש עוד שינוי מאוד מאוד משמעותי, שזה קשב שמפוזר, שמחפש איומים. זאת אומרת, אנחנו מחפשים מה אנחנו צריכים להיזהר, מה אנחנו עושים, כן? זה מקשה מאוד על הריכוז, זה פועל ככה גם אצל ילדים ומבוגרים עם בעיות קשב וריכוז, גם מעניין. אוקיי. המערכת האחרונה, זה הפעם האחרונה שאני אדבר עליה, בסדר? אבל היא כן חשוב שתדעו שהיא קיימת. זה מערכת שנקראת מערכת העצירה המוחלטת. היא מופעלת כאשר יש איום מתמשך. זאת אומרת, זה קרה, נגיד, אצל הרבה מהמפונים שבסדרות, כשהם היו הרבה זמן בממד. המערכת של דוושת הגז לחוצה אצלם המון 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 זמן, והם לא יכולים לעשות כלום. יש איזה חוסר אונים. אז מה שקורה זה שפתאום יש שינוי חד ממצב של אנרגיה גופנית רבה להפסקת הפעולה תנועה כמעט בכלל. זאת אומרת, אנחנו מגיעים למצב שהוא כמעט עילפון. השרירים שלנו פתאום מתרפים, הכל נהיה יותר איטי, ואנחנו כמעט משותקים. זה קורה הרבה מאוד בטראומות של פגיעה מינית, וזה אחד הדברים שמעוררים הרבה מאוד סבל וגם לפעמים אשמה, למה לא עשיתי כלום וכן הלאה. אבל זה מצב שהוא פיזיולוגי, שפשוט קורה, בסדר? עכשיו, כדי לצאת מזה, על זה אנחנו פחות נדבר, כי זה פחות רלוונטי לתקופתנו עכשיו, אבל גם, יש שאלה איך אני יוצא ממצב כזה, ואיך אני עוזר, בעיקר איך אני עוזר לאנשים לצאת ממצב כזה, בסדר? מבחינה קוגניטיבית, אני אגיד כמה כללות שכנראה לא זה, אבל דיסאוריינטציה, ניתוק, דיסוציאציה, אימוביליזציה, זאת אומרת, בעצם אני מנותק והנפש שלי מנותקת מהגוף, כשהגוף לא יכול לזוז. אוקיי, מסקנות מהתיאוריה הפוליווגלית. בגלל שהמערכות הן לפחות 2 מערכות, וכנראה 3 מערכות שפועלות אצלנו בגוף, שאחראיות על רוגע ועל לחץ, על מתח, יכולה להיות הפעלה של 2 מערכות במקביל. זאת אומרת, לא סתם קראתי למערכת הזאת מערכת של דוושת הגז ומערכת של הבלם. כל מי שנוהג יודע שאני אמור לדרוך עם אותה רגל או על הדוושת הגז או על הבלם, נכון? אחרת אין לזה היגיון. אבל תיאורטית יש לי 2 רגליים. תיאורטית אני יכול ללחוץ עם 2 הרגליים על 2 הדוושות בבת אחת.
וגם בגוף זה ככה. זאת אומרת, יכול להיות שגם מערכת הבלם וגם מערכת דוושת הגז יפעלו ביחד. בסדר? עוד דבר שאנחנו למדים מהתיאוריה, אנחנו יכולים לחזק את מערכת הבלם, אנחנו יכולים להוריד את הרגל מדוושת הגז, אבל זה לא אותן טכניקות. בסדר? בגלל שזה שתי מערכות שונות, הטכניקות הפיזיולוגית שאנחנו משתמשים כדי להוריד את הרגל מדוושת הגז וללחוץ על הבלם, הן שונות. בסדר? אתם איתי? בחיים? אוקיי. טוב, עכשיו אני צריך מתנדב או מתנדבת מהקהל. אמיץ. טוב, אליסיה נראה לי זכתה בזה. אז בואי. כן. עכשיו, מה שאנחנו הולכים לעשות לאליסיה זה שאנחנו הולכים לחשמל אותה ולראות מה התגובה. סתם לא. אנחנו הולכים באמת קצת לחשמל אותה, אבל אליסיה לא תרגיש את זה, למרבה השמחה. אני הולך לחבר אליה, איך אני אראה את זה יחד עם המיקרופון. זה, נכון, זה מה שמשתמשים בו לפוליגרף, לגלי אמת. אז אם יש לכם שאלות לאליסיה, זה הזמן. סתם לא. זה מודד, אחד הדברים שקורים פיזיולוגית, מתי שמערכת הלחץ, מערכת דוושת הגז פועלת, זה שמופרש, יש לנו תאי הזעה, בלוטות, סליחה, הזעה, בידיים, שמופעלות רק מתי שיש לחץ. זאת אומרת, הן לא מופעלות בגלל שיש טמפרטורה יותר גבוהה או נמוכה, לא כדי לקרר את הגוף, זה בלוטות זיעה מיוחדות שפועלות אך ורק בלחץ. במצח, אגב, יש לנו גם וגם. לכן זה לא מקום כל כך טוב למדוד את בוודאי. נכון, כי בחלקים אחרים בגוף, למשל בבית צ'כי, למשל במצח, יש גם בלוטות הזעה, ששכחתי את השם שלהם, אתם תסלחו לי, שאחראיות על קירור, וגם בלוטות הזעה שאחראיות על, שפועלות במצב של לחץ. אוקיי? למה, אגב, למישהו יש רעיון למה אבולוציונית הידיים שלנו מזיעות מתי שאנחנו לחוצים? אוקיי, אז התיאוריה אומרת שזה אם משהו יתפוס אותנו, אם משהו ינשוך אותנו, היד תחליק. אני לא יודע כמה זה נכון, אבל זה אכן פועל. טוב, הדבר השני שאנחנו, הגלאי השני שנחבר לאליסיה זה פשוט מודד של קצב הלב, שבעזרת כל מיני מניפולציות אנחנו נצליח להוציא ממנו כל מיני מדדים. בסדר? אז אליסיה, אני עכשיו רגע אוריד את המיקרופון, כי אני לא יכול לעשות את שניהם ביחד. אליסיה מתחילה מנקודה לא טובה את ההתנסות הזאת, בגלל שיש לה לק ג'ל, זה פוגע בקריאה. אחד הדברים שגם פוגעים בקריאה, אגב, זה גיל, פשוט הגיל, בגלל שהבלוטות זיעה שלנו בידיים, עם הגיל, צריכות להיות מתפעלות פחות טוב, אבל אנחנו ננסה בכל זאת. זה בטוח יפעל על הדוקטור. עכשיו מה שאני רוצה לסיים, אוקיי, הדבר הראשון שאנחנו עושים זה שאנחנו, רגע נראה, בסדר, שאנחנו נותנים למערכת לרוץ קצת. למה אנחנו נותנים לה לרוץ? כדי שהיא לבסס איזשהו בייסליין. נכון, כי בדרך כלל המערכת קצת יורדת בהתחלה, ואתם רואים, אני מדבר על הקו הזה, אתם רואים מין קו כתום כזה? בקושי, כן? אבל רואים, נכון? אוקיי. הקו הזה מודד את רמת ההזעה של אליסיה בידיים, ואנחנו עכשיו נבקש מאליסיה, הדבר הראשון שאנחנו נבקש ממנה, כדי שנוכל להתחיל את הניסויים שלנו, זה לנוח. פשוט לנוח, לשחרר. מה יקרה אם אני אגיד לה להירגע? רוב האנשים זה יקפיץ להם למעלה.
נכון? אחד האמירות הלא מרגיעות זה להירגע בבקשה. עכשיו, בגלל שהצחקנו אותה, יכול להיות שזה יקפוץ, אבל הנה, אתם רואים? קפץ ישר. אבל בואו, אז בואו רגע ניתן לאליסיה לנוח, לשחרר. שחרר, לנוח. ואנחנו נחכה ככה איזה דקה או שתיים, פשוט לנוח, לשחרר. עכשיו, זה לא, מה שאנחנו הולכים למדוד, בדרך כלל זה משהו שנקרא פרופיל פסיכופיזי, זאת אומרת, אנחנו בודקים מה היכולת, או מה, לא היכולת, אלא באיזה תנאים יש הורדת הרגל מדוושת הגז, ובאיזה מצבים כן נלחצת דוושת הגז, אבל בגלל שזה ממילא לא קביל קלינית מה שאנחנו עושים פה עכשיו, כי זה הדגמה וכי יש קהל וכן הלאה, אז אנחנו סתם נעשה ניסיונות ונראה אם זה יקרה. אז דבר ראשון, אליסיה, מה שאני רוצה שתעשי זה שתעצמי רגע את העיניים ותפתחי. דבר הבא שהולך לקרות, אליסיה, זה שאני הולך לשאול אותך שאלה קשה בחשבון. איך את בחשבון? טובה? כן? אוקיי, אז קודם כל, תכיני את עצמך לשאלה בחשבון, תכיני את עצמך רגע, לא, אבל לא להעיר. תכיני את עצמך לשאלה בחשבון, שתהיי מוכנה אליה, ותנוחי קצת. לא. אז שימו לב שהמגמה עד אז הייתה פחות או יותר למטה, ואז היה איזה מין קפיצה. ראיתם שהיה איזה מין קפיצה? אני לא יודע אם תראו את הסמן, אבל הנה פה. כן? אוקיי. איך קוראים לזה? לדעתכם? זה מתח ציפייה. אוקיי? מתי שאנחנו בחרדת בחינות, אגב, מה שקרה, אליסיה, בסדר גמור, היא נורמלית, היא הכל בסדר. זה אחד הדברים שקשים בחרדת בחינות למשל, זה לאו דווקא החרדה בתוך הבחינה, אלא החרדה של הציפייה לבחינה, נכון? אוקיי, יפה. עכשיו לחידה, לשאלה, אליסיה. אני רוצה שמ-7 תחסירי כל פעם ב-7, בקפיצות של 7. 100 פחות 7, מה התוצאה? עכשיו עוד פחות 7? תנסי עכשיו יותר מהר. פחות 7? פחות 7. פחות 7. פחות 7. מהר. פחות 7. אוקיי. אז אנחנו ראינו שזה עלה קצת, זה לא עלה הרבה, כנראה אליסיה לא כל כך נלחצת מזה, אבל אנחנו כן... מה? זה כן עלה קצת, נכון? אם אני אעשה ככה, אתם תראו את זה יותר. אוקיי, זה כן עלה קצת, אתם רואים? אבל זה כנראה דבר שלא כל כך מלחיץ את אליסיה ובטוחה ביכולות שלה. וגם יכול להיות ההזעה, שוב אמרתי, בכפות הידיים לאנשים מבוגרים, פחות דרמטית. טוב. עכשיו, אליסיה, אני רוצה שתנסי לספר לי. רואים יותר טוב? יופי, תודה. אוקיי, עכשיו אני רוצה, אליסיה, שתספרי לי. אליסיה, את איתי? לגמרי. אוקיי, תספרי לי בבקשה על מקרה מלחיץ או מפחיד שקרה לך לאחרונה, אבל אני רוצה שתספרי את זה כאילו את נותנת הערות של תסריט בסרט. זאת אומרת, סובבתי את הראש לכאן, סובבתי את הראש לשם, ואז ראיתי את זה, ואז... כן? כאילו שאת כן. זה קרה לפי דעתי לפני כשנתיים. לקחתי נכד לבריכה ושחינו, ופתאום הייתה אזעקה כשהיינו בבריכה. נלחצתי ברמות, לקחתי את עידו ואמרתי לו בוא נשכב שנינו על הדשא ונשים ידיים על הראש, ואז חיכיתי וציפיתי מדגן איזה תגובה, משהו שלא הגיע לי כל כך מהר כפי שציפיתי. אז מסכן עם כל המשקל הכבד שלי עליתי על הילד, כיסיתי אותו, אבל הראש לא, והוא כל הזמן שואל אותי, נו, יהיה עוד אחד? לא, כבר נגמר, עוד מעט הולכים הביתה, עוד ואני עם דמעות אומרת לו את זה, הולכים הביתה, ולפי דעתי זה היה בצוק איתן, לא אחד המלחמות שלנו. ואז סבתא יהיה עוד פעם, סבתא, לא, בום, אני אומרת לא, ובום עוד פעם, וככה 3 פעמים, כאשר אני מבטיחה שבעצם כבר לא יהיה יותר, ועוד, ואני בוכה עליו.
זה הכל, והוא כמובן בוכה יחד איתי. הגענו הביתה, וברגע שיאקי יצא לקראתנו, אז סוף סוף ראיתי אותו, מה זה נשמתי. ופה נקבע. תודה רבה. אוקיי, מה קרה לפס של אליסיה מתי שהיא סיפרה את הסיפור, שמתם? עולה יורד, נכון, כי היה רגעים בסיפור שיותר הלחיצו אותה ורגעים שפחות כנראה. אנחנו אגב עוד מעט נבדוק עוד מדד של מערכת הגז, שהיא לא רק מוליכות האור. אבל שמתם לב, הדבר הכי מעניין זה הקפיצה שהייתה בפתיחת הסיפור, נכון? אוקיי, יכול להיות שיותר הלחיץ את אליסיה אפילו לספר את הסיפור מאשר הסיפור עצמו. יש הרבה פעמים שאנחנו מגלים שאנשים שדווקא שמספרים לנו סיפור נורא או נורא מפחיד, דווקא זה מוריד להם את הרמת לחץ. למה זה קורה לדעתכם? מה? אוקיי, אז הרעיון הכללי זה שמשתחררים או משהו כזה, אבל יש גם עניין שהרבה פעמים דברים שאנחנו מדברים עליהם או מדווחים עליהם לא מעוררים אותנו גופנית. זאת אומרת שאנחנו לא מה שנקרא engaged, אנחנו לא בפנים, אוקיי? עכשיו, יש טכניקות טיפוליות שלמות, של דווקא טכניקות התנהגותיות קוגניטיביות שבונות על זה. אז תדמיינו משהו, ומה שנקרא חשיפה בדמיון, ותחשפו לגירוי המפחיד, אבל לפעמים זה פשוט לא מפחיד אותנו כשאנחנו מדברים על זה. את הירידה כן, כי אנחנו... לא, כי אנחנו פשוט לא עשינו לה תרגיל. עכשיו, אליסיה ירדה מאוד מאוד יפה, כל הכבוד. עכשיו אנחנו נעשה, אליסיה דבר נורא... דיברנו, נכון? זה ישר קפץ חזרה. אבל אנחנו נעשה דבר נורא פשוט, אליסיה, עכשיו. אני פשוט אמחה כפיים. אני רוצה שתקשיבי. כל כך השפיע, להרבה מאוד אנשים, בייחוד אנשים שרגישים לרעש, וככה זה מקפיץ להם ישר, אני חושב אני מניח שלי זה הקפיץ ולאחרים גם, בסדר? אבל תוך כדי, אני עוצר רגע, בסדר? בזה, הנה, דווקא מעניין שעכשיו זה כן עלה לך. אולי זה ילחיץ אותך. לא, את רגילה לגמרי, הכל בסדר. גם, אני אומר שוב, יש גם עניין של ההזעה בידיים ככל שמתבגרים, היא פחות דרמטית. נגיד, עשיתי את זה אתמול לרופא אצלנו במחלקה. אתמול? כן. לא, שלשום. לרופא אצלנו במחלקה, ברופא צעיר בן 30 ומשהו, זה קופץ כמו פורפרה. בסדר? כל אחד פועל אחרת קצת. טוב. הגיל משנה מאוד, כן, כי לאט לאט הבלוטות הזעה הן מפסיקות לפעול באותה רמה. קרמים משנים, מזג אוויר משנה, בחורף זה פחות. מצב אם נחוותה כרגע טראומה, למשל במלונות, גם למבוגרים, גם לזה היה רמה מאוד מאוד גבוהה שעבדתי עם מפונים. אוקיי, אבל תוך כדי, אני עצרתי רגע, תוך כדי כל המשחק הזה שלנו, נכון? שעקבתם אחריו פלוס מינוס? כן, ראיתם שזה עלה... אוקיי. תוך כדי ההדגמה שלנו, המערכת בעצם אספה מדד שהוא הרבה יותר קריטי. מדד שקשור מדד שקשור למערכת איפה שמתי את זה? למערכת הבלם. הכל קרה מתחת לאף שלנו. איך זה קרה? אתם רואים פה את המספר שקצת משתנה? אוקיי. זה הדופק של אליסיה. אוקיי, כן, זה הדופק, הנה. 72. גבוה? לא גבוה. אז בוא אני רוצה להגיד עוד משהו מעניין. מתי שסיפרתי את הסיפור היה 85. כן? אוקיי. כן, לא, אבל היא אומרת ביחס לעצמה זה גבוה. הנה, עכשיו קצת ירד. לא, זה לא משנה. הרמה של הדופק היא פחות משנה. מה שכן מאוד משנה מבחינת מערכת הבלם בגוף, זה הצורה שבה הדופק משתנה. זאת אומרת, הדופק שלנו כל פעם משתנה. אם הדופק שלנו, הקצב שלו לא משתנה, אם הקצב שלו לא משתנה, סימן שאנחנו לפני התקף לב. בסדר? הדופק כל הזמן עולה, יורד. איפה רואים את זה? פה, זה הקו הכתום התחתי. זה, אתם רואים? טק, כל היום. אוקיי. עכשיו, מה שמאוד משנה, זה אולי המדד הכי חשוב לבריאות שלכם, גם הנפשית וגם הפיזית, מה שאני הולך להגיד עכשיו,
זה מדד שנקרא קצב השתנות של הלב. אם הלב משתנה בטיק טיק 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 עולה, יורד, עולה, יורד, עולה, יורד, בצורה לא חלקה, כן? זה נקרא שהשונות לא חלקה, בסדר? או השונות לא גבוהה. רגע. הצורה שבה קצב הלב משתנה. אם קצב הלב משתנה בעלייה וירידה, בגלים כאלה רגועים, זה נקרא רמת סמות'נס, רמת חלקות של השונות שהיא גבוהה. אתם רואים? זה נגיד, אתם רואים פה את הקו הכחול למטה? זה הקו שהמחשב עשה. הקו הזה בא להדגים לנו מה זה אומר כשהדופק הוא חלק, השינוי בדופק הוא חלק. הבנתם שעולה ויורד, ועולה ויורד. ואצל אליסיה, אתם רואים, זה לא בדיוק ככה. זה טק, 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 עולה, יורד, עולה, יורד, עולה, יורד, עולה. אוקיי. עכשיו, לאף אחד, אף פעם, כמעט אף פעם, המערכת לא פשוט עולה ויורדת ועולה ויורדת כמו המחשב. נכון? אבל מה, אנחנו צריכים משהו שיעזור לנו לחשב עד כמה הדופק, השינויים בדופק של אליסיה הם נעשים בצורה חלקה, זאת אומרת עולים ויורדים ועולים ויורדים, ויש פה מערכת שסוכמת את זה, ואליסיה קיבלה את הציון 22. 22 זה ציון שהוא בסדר. 100, מה זאת אומרת? 22%. זאת אומרת שאם היה עכשיו אבחון איזה, הייתי אומר שאחד המערכות שאני חייב להתחיל לחשוב איך אני משפר אותם, זה המערכת הזאת אצל אליסיה. למה אני חייב לשפר אותם? ופה אני חוזר רגע למצגת, לפני שאני אחזור שוב נראה אם נצליח לשפר את זה אצל אליסיה, זאת אומרת נצליח, אבל אני אראה לכם איך. אוקיי. אוקיי. זה אני קופץ קצת, אוקיי. אז למה כל כך חשוב לנו לשפר את הזה? אנחנו ננסה לשפר את זה בעזרת נשימה שרעפתית. למדתם נשימה שרעפתית, נכון? דיברו איתכם כבר על נשימה. כן? אוקיי. למה זה כל כך חשוב? למה הסמות'נס הזה, ההפעלה של מערכת הבלם כל כך חשובה? אוקיי. בגלל שרמה גבוהה, זה אולי המשתנה, שוב, הכי חשוב שנמצא במחקר לבריאות נפשית ופיזית. מה זה אומר? אם אני חולה בסרטן חס וחלילה, ואני יודע להרים את רמת השונות של קצב הלב, רמת החלקות של השונות, זאת אומרת שהקצב של הלב שעוד פעם ילך יותר בגלים, הסיכוי שלי להחלים מהסרטן גדל פי 4. פי 4. הסיכוי לחטוף התקף לב או להיפגע קשה מהתקף לב קטן מאוד. היכולת של התאים שלנו להתחדש גדלה מאוד. היכולת שלנו לישון טוב גדלה מאוד. היכולת שלנו להקל אוכל גדלה מאוד. היכולת שלנו לתקשר בצורה טובה עם יקירנו ואהובנו וכן הלאה גדלה מאוד. ובגדול זה המנבא הכי משמעותי לרוגע ולבריאות. אוקיי? אני אומר לכם פה משהו שהוא כאילו מבחינתי שאני שמעתי את היה פצצה, אני לא יודע איך אתם יושבים ככה בנחת, אולי מערכות הבלם שלכם מאוד מאוד טובות, אבל זה באמת נתון דרמטי מאוד, כי כמעט לא מתייחסים אליו. עכשיו נלמד. אוקיי, אז הטכניקה הראשונה שנלמד לשלוט בזה, ונראה אם זה יעבוד אצל אליסיה, אבל זה אמור לעבוד. זה, רגע, אני מחזיר אולי אחורה, סליחה. איך מחזקים את הבלם? אז המדד רלוונטי זה השונות של קצב הלב, HRV, מה שדיברתי. יש כל מיני שיטות, חשוב לי להגיד, כי אם משהו לא עובד בשבילכם, יש עוד שיטות. הכל בסדר. הטכניקה שאנחנו כן נלמד זה נשימה שרעפתית. זו טכניקה נורא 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 פשוטה ונורא נורא יעילה, ובגלל זה היא הראשונה שנלמדים. יש עוד טכניקות, למשל אומינג או המינג, למשל לעשות אומינג או המינג זה ככה. כמו שעושים בבודהיזם הטיבטי, מכירים? אוקיי. זה עושה אפקט דומה, אפילו אפקט יותר חזק. מדיטציית חמלה, מי שמתרגל פה מיינדפולנס, אז זה דבר שמשפיע על מערכת הבלם. יש תרגיל של לנשום, כשאני מדמיין שאני נושם דרך הלב, ולחשוב על סצנה עם מישהו שאני מאוד מאוד אוהב, או מרגיש מאוד מאוד אהוב, זה גם תורם למערכת הבלם. המדד השני של הרגעת המערכת הגז, להוריד את הרגל מהגז, זה למה כל אלה קשורים? לקשר, נכון? לדמיון של קשר ולנשימה. נכון? קשר אנושי. אוקיי. הרגעת הגז קשורה להורדת המתח מהשרירים, מיקוד הקשב, וזהו בעצם.
זה מה שאנחנו מלמדים. והזרמה של אפשר, אנחנו נלמד גם טכניקה של הזרמת האדם לפריפריה. אתם איתי? אתם מצליחים זה או שאני... אם אני תיאוריה מדי, אז תגידו לי ואני ארד מזה. אוקיי, אז יש כל מיני טכניקות. למשל, הרפיית ג'ייקובסון שנלמד, אימון אוטוגני, שזה סוג של היפנוזה עצמית שנלמד, ויש עוד כל מיני מדיטציית סריקת גוף, מאוד מאוד עוזרת להרגעת הרגל מהגב, קרקוע עוזר, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. ואני חוזר לפה. אז הטכניקה הראשונה שאנחנו נלמד ביחד זה נשימה שרעפתית, והמטרה של הטכניקה הזאת זה לחזק את הטונוס הווגלי. עצב הווגוס מתחיל כאן, עובר ומחבר לנו את הריאות ואת הבטן, ואת הקיבה, סליחה, ואת המעיים ואת הלב. וזה העצב שדרכו נעשה הוויסות של המערכת הפרסימפטית או מערכת הבלם. בעצם אנחנו עושים עכשיו, נעשה עכשיו, כמו חדר כושר, שמרימים משקולת, כדי לחזק את השריר, אנחנו נעשה אימון כושר לווגוס, לעצב הווגוס. המחקר, שזה עוד פעם מקום שבו אתם צריכים ככה להיות מופתעים ומטולטלים, אחרי תרגול יומי של 10 עד 15 דקות של נשימה שרעפתית למשך חודש, רמת הסטרס ירדה ב-30%. 30% זה המון, כי זה מנקה 30% של מה שנקרא אפקט פלסבו, זאת אומרת זה ירד ב-60%. כמה זה הרבה? כמה זה הרבה? כמה לדעתכם תרופות הרגעה, ציפרלקס, פרוזק וכן הלאה משפיעות? מי אמר 20? זה לא נכון, פחות. אוקיי, אז המחקרים שונים מראים בין 5 ל-15%. זאת אומרת, אנחנו נסתכן בתופעות לוואי, ואנחנו נכניס חומר כימי לגוף שלנו כדי לא לתרגל. כי אם אנחנו מתרגלים, היינו משיגים אפקט יותר גדול, פי 2 עד פי 6, לא זו בלבד שזה גם אפקט שאחרי חודש יישמר. זאת אומרת, הרמה של הטונוס הווגלי תעלה ותישאר עם תרגולים קטנים. שזה מדהים. בעיניי, זה, כן? אז ההיגיון שלנו, זה לקוח מהמחלקה שלי, אם מטופלים יתרגלו את זה באופן קבוע, הם יהיו רגועים, תקשורתיים ופוטנטיים יותר, זה נכון לגבי כולנו. אוקיי? מאוד. כשיש לנו כוח לתרגל. הבעיה זה תמיד לתרגל, זה צריך משאבים. זה לא כל כך, אני אגיד למה אנשים לא משתמשים בזה. אנשים לא משתמשים בזה כי זה פשוט. באמת, אנשים לא משתמשים בזה כי זה פשוט. אם היו אומרים לי, תשים 200-300 שקל, תלך לטיפול, 400-500 שקל, הייתי שם והייתי הולך לטיפול. אבל אם הייתי אומר, או לוקח כדור, זה יותר קל. אבל אם הייתי אומר, תרגלו 10 דקות ביום למשך חודש ויהיה לכם יותר טוב, רוב המכריע של האנשים פשוט לא עושים את זה. וזה מאוד מעניין, צריך לחקור למה לא עושים את זה, אבל זה נכון. כאילו, הנה, למדתם, נכון? למדתם, היה לכם פה מועדון יום ג', נכון? על נשימה? אוקיי, יפה. כמה מכם בעקבות ההרצאה התחילו לתרגל נשימות? שירים בהצבעה בבקשה. יש לך את זה בבית אבל את מתרגלת? לא. גם לי יש את זה בבית, גם לי יש את הביופידבק בבית כל יום, האם אני מתרגל? קשה מאוד. אוקיי, אז זה הרעיון, אנחנו צריכים, אם היו אומרים לכם שבריאותכם הנפשית תלויה, והפיזית אגב, תלויה בתרגול של 10 דקות, זה במידה רבה, זה הדבר הכי יעיל לעשות, יותר ממדיטציות, יותר מיוגה, יותר מריצה, יותר מהליכה, יותר מללכת לשחות בבריכה, יותר... אז ביום ד' שבוע הבא יהיה מבחן על זה. טוב, חברים, יאללה. בואו זה, כי אנחנו כדי שנתקדם. אוקיי, אז נשימה שרעפתית. אז אנחנו עושים תרגול משותף כולנו ביחד. אתם מצליחים להישאר ערים עם האור הזה? כן, אוקיי, יופי. אוקיי, יכול להיות שעכשיו לא תישארו ערים. זה מרדים, זה מרדים, זה חלק מהעניין. אתם זוכרים, המטרה זה גם השראת שינה, אז זה גם מרדים. טוב, מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם עושים תרגיל ב3 חלקים. השלב הראשון, אנחנו מודדים בייסליין. בסדר? קו בסיס. איך עושים את זה? כל אחד נשען אחורה, ופשוט סופר נשימות. לא מנסה לשלוט בנשימה, לא מנסה לשנות את הנשימה, פשוט סופרים נשימות למשך דקה. בסדר? מה זה נשימה? אוויר נכנס, אוויר יוצא, זה 1. בסדר? מוכנים? ואתם כל אחד לספור. 3, 4 ו...
נעצור. אני ספרתי 12 נשימות שהיו לי. אליסיה, כמה נשימות? 17. 16. 16. אוקיי. אנחנו נחסוך את כל הסבב הכולל, אבל חשוב שתזכרו את זה. למישהו היה מעל 20? אוקיי, מעל 20 כמה? 27? למי היה 6? אוקיי. אז תשימו לב לשונות, יכול להיות גם 6 ויכול להיות גם 20 ומשהו. האם זה משנה מאוד מספר הנשימות בדקה? לא. זה לא כל כך משנה מאיפה אנחנו מתחילים. רוב האוכלוסייה, נגיד 80% מהאוכלוסייה, זה מתכנס בין 12 ל-18 נשימות לדקה. זה תלוי כמובן בתרגולים שעושים וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו אנחנו עושים תרגיל שני. מוכנים? אוקיי, אנחנו עושים אותו דבר, אבל שינוי קטן. אנחנו מכניסים אוויר לאט דרך האף. כאילו אנחנו מריחים משהו בעדינות, לא עושים... לא, זה, אלא... בעדינות כאילו מרחנו פרח. ומוציאים דרך הפה, כאילו אנחנו מכבים נר רחוק. או כאילו אנחנו מקררים כוס של קפה חם. אוקיי. אז מכניסים אוויר דרך האף, מוציאים דרך הפה, לא מתאמצים יותר מדי, בסדר? ואני רוצה שתספרו שוב את הנשימות. מוכנים? כולם הבינו את התרגיל? מכניסים בעדינות דרך האף, מוציאים בעדינות דרך הפה. רגע. טלפון שלי נסגר. מוכנים? 3, 4 ו... אוקיי, נעצור. כמה נשימות? בואו נעשה את זה אחרת. למי ירד מספר הנשימות? שירימו את היד. למי ירד מספר הנשימות? אוקיי, לרוב ירד. למי עלה? דווקא מספר הנשימות או נשאר אותו דבר? אוקיי, אז נראה שלכולנו או לרובנו ירד מספר הנשימות לדקה. למה זה משמעותי לדעתכם? למה זה משמעותי לדעתכם? אבל למה זה משנה? או זה מתקשר לחוויה מסוימת, או בעצם אנחנו אמרנו לגוף שלנו, למוח שלנו, אמרנו לגוף, ואחר כך הגוף אמר למוח, תוריד הילוך. תוריד הילוך, לא צריך כל כך הרבה חמצן. עכשיו, אתם זוכרים שדיברנו על עצב הווגוס, העצב שמפעיל את המערכת הפרסימפטית? מתחיל פה, בגזע המוח, נגמר בריאות, בלב, בקיבה וכן הלאה וכן הלאה. שאלה, האם או כמה, האם עיקר הפעילות שלו היא להביא את המידע מהמוח אל הגוף, או מהגוף אל המוח? במילים אחרות, האם עצב הווגוס אומר, המוח אומר לגוף מה לעשות, או שהגוף אומר למוח מה לעשות? הגוף אומר למוח? לא. אז מה? ואז מה? אז המוח אומר לגוף? אוקיי. אז אני אגיד רגע פה, אני אזרוק עוד פצצה, בסדר? 80% מהתשדורת שעוברת דרך עצב הווגוס היא מהגוף למוח. במילים אחרות, המוח שואל את הגוף אם הוא עצבני או לא. עוד פעם, המוח, כדי להבין מה אנחנו מרגישים. מה אני מרגיש עכשיו? מה שלומכם? כמה אתם? בסדר, לא בסדר. כמה, איך אני יודע? המוח שואל את הגוף. אתם איתי? מה זה אומר? למה זאת פצצה? כי אם אנחנו נדע להרגיע את הגוף, הגוף ירגיע את המוח. אם יש לי מחשבות נוראיות בלילה ואני לא מצליח להירדם ואני לחוץ כולי, זה לא יעזור להגיד לעצמי, תהיה רגוע, לא תהיה פה הפצצת טילים, לא זה.
יהיה יותר פשוט להרגיע את הגוף. והגוף ירגיע את המוח, והמוח ירגיע את המחשבות. כן. לא אמרתי לנשום עמוק. עדיין. נכון. נכון. אני מסכים איתך, אבל המטרה שלנו בעצם זה להוריד את מספר הנשימות, זה כרגע המטרה. עכשיו אנחנו מוסיפים עוד תרגול שלישי ואחרון לטכניקה זו. נשימה שרפתית כמעט מלאה, כי אני לא רוצה לבלבל אתכם, ובגלל שבדרך כלל זה פועל אחרת, תוך כדי אנחנו נסתכל גם, יש לנו את הדוגמנית שלנו, אנחנו נחזור להסתכל עליה. אוקיי. ומה שאני אבקש מכם לעשות זה את הדבר הבא. להישען אחורה בנחת, לשים ידיים על הרגליים, ולעשות את הדבר הבא. להכניס בעדינות אוויר דרך האף. מי שיכול לשים לב שהבטן מתנפחת זה אפשר, מי שלא, לא. להכניס אוויר בעדינות דרך האף, להחזיק את זה 1, 2, 3, ולהוציא לאט בנשיפה ארוכה דרך הפה. דרך חור קטן בפה. אפשר לעשות או אם זה נוח, יש כאלה שזה לא נוח להם. אוקיי? שוב, מכניסים אוויר לאט דרך האף בצורה רגועה ואיטית. מחזיקים 1, 2, 3 שניות ומוציאים בנשיפה ארוכה דרך הפה. אוקיי? יפה. איך אפשר לזכור את זה, את הדבר לא יודע אם מסובך או לא מסובך הזה? תדמיינו שאתם מחזיקים כוס מאוד מאוד חמה של קפה או שוקו. אוקיי? אנחנו לא יכולים לשתות את זה כי זה חם מדי. מה אנחנו כן יכולים לעשות? אנחנו יכולים בעדינות להריח את הקפה, לחכות רגע כדי להרגיש את הריח, ולקרר אותו. בסדר? אז המטאפורה היא מטאפורה של כוס שוקו, אפשר מטאפורה של פרח שמריחים אותו ומעיפים בעדינות את האבקנים, אפשר פרח ומחבים נר רחוק, כן? בסדר? זה כל מיני מטאפורות לאותו עניין. להכניס לאט דרך האף, לחכות 1, 2, 3, ולהוציא לאט ובעדינות דרך הפה. בסדר? תשים לב שהכתפיים שלכם לא עולות וכן הלאה, אבל זה פחות משנה. מוכנים? 3, 4, נעשה את זה 2 דקות, 3, 4, ו... מאמץ פיזי קשה יותר? מה זאת אומרת? את מרגישה תשישות? כן. אז אם זה ככה קורה, הדגש קודם כל זה בעדינות. אנחנו לא עושים מאמץ פיזי.
האם אנחנו צריכים להוציא פשוט מיד בנשיפה ארוכה, אנחנו עושים. הכל בעדינות, בעדינות, בעדינות. עוד תחושות. עייפות. מה? אוקיי, אז שוב. כי ספרתם גם את מספר הנשימות. גם את ספרת, אליסיה? איי. סליחה, אז אנחנו נעשה מחדש. סליחה. נעשה מחדש. חדש. חברים, עוד פעם. לא, חבר'ה, אנחנו לא סופרים את מספר הנשימות עכשיו בכלל. סליחה, אני דפקתי פה את הטכניקה. אנחנו עושים ככה, מכניסים אוויר, לא סופרים את הנשימות. מכניסים אוויר לאט דרך האף, מחזיקים 1, 2, 3, ומוציאים לאט דרך הפה, בסדר? אם קשה לספור, אם יש הרגשה של מאמץ פיזי, משחררים, אנחנו לא מתאמצים. אני מבין. בואו, כי אני רוצה שנגיע גם לנסות את הטכניקה, אז בואו, זה עוד פעם, מההתחלה, חדש. אנחנו עושים חדש. הרעיון הוא אותו רעיון של כוס השוקו, אנחנו לא מכניסים אוויר לאט, 1, 2, 3, מוציאים לאט בלי לספור. מוכנים? יאללה. 3, 4, אנחנו נעשה את זה רק דקה, רק כדי שתרגישו את זה. 3, 4, ואני עושה איתכם. הכי חשוב זה נשיפה ארוכה. נעצור פה. אוקיי, איך ההרגשה עכשיו, אחרי שעשיתם את זה בלי שהרסתי לכם את הטכניקה? יותר טוב, אוקיי? מה? מרגיע? מה עוד? מישהו הרגיש סחרחורת? כן, מי? סחרחורת. סחרחורת זה אומר שעשיתם נכון. גם רוגע זה אומר שזה. יש מישהו שמרגיש שהראש שלו קצת כזה כמו מעופף כזה בעננים? כן? סוטול כזה, כן, אוקיי. עכשיו, אם זה היה טיפול, הייתי עובד עם אליסיה עוד ואולי מחליף טכניקה אפילו, כי היא הצליחה לשפר אמנם את האחוזים, אבל רק עד 36. שזה נחמד, אבל זה לא מספיק לי. המטרה שלנו זה להגיע ל-75-80%. אחוז השונות, כמה זה משתנה בצורה של גלים, וכמה זה משתנה בצורה אקראית. אנחנו כבר רואים שהנשימות שלה, אם אתם מצליחים לראות, שהנשימות שלה כבר מתחילים להסתדר פה, השינויים בקצב הלב מתחילים להסתדר בגלים, אבל זה לא מספיק טוב. לי. אוקיי. עכשיו, איך משתמשים בטכניקה הזאת? וגם ככל שתרגלי זה יותר, זה ישתפר יותר. איך מתרגלים את הטכניקה הזאת? 5 דקות בבוקר, 5 דקות בערב. זה מעולה לפני השינה, זה מעולה אם מתעוררים בלילה, באמצע הלילה בשינה. 5 דקות בבוקר, 5 דקות בערב, וזה אמור תוך חודש להוריד ב-30% את רמת הלחץ. יכול להיות שתרגיש את האפקט הרבה יותר מוקדם. בסדר? יש לכם עוד כוח לעוד טכניקה? מה? שאנחנו אפשר גם וגם. מה שחשוב זה לא לעשות את זה בעמידה. אוקיי? או בישיבה או בשכיבה, כי אנחנו יכולים להרגיש את סחרחורת, יורד לנו לחץ הדם. אגב, זו טכניקה מאוד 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 טובה, מומלצת מאוד להורדת לחץ הדם, למי שסובל מבעיות, אבל זה משתמשים בטיפה אחרת, זאת אומרת, צריך לעשות עוד כל מיני מדינות. שאלות, רציתי לשאול משהו? כשאני עושה בערב מיינדפולנס, אני מגיעה לשינה טוטלית, וזה אני בכיסא יושבת מול המחשב. זאת אומרת, זה לא הנוח במיוחד, אבל אני נרדמת. ואז שאני כבר מסיימת, עוברת למיטה, שזה המקום הכי נוח, ואז הגוף כבר אני חושבת שמהמיינדפולנס כבר אני אעבור לשינה במיטה. אני מגיעה למקום שהוא הכי נוח, המיטה, הופ,
מתעוררת לחיים, ואז, רגע, ואז אם אני לא לוקחת את הספר, אפילו עמוד אחד, אני לא נרדמת. זאת אומרת, יש התעוררות פתאום. אז אני אגיד רגע, מיינדפולנס, רגע, שנייה. מיינדפולנס הוא, אם שמתם לב, למשל טכניקה של סריקת גוף, אבל באופן כללי תרגול של מיינדפולנס, הוא אמור להוריד את הרגל מדוושת הגז. בסדר? לאו דווקא להשרות שינה. למעשה תרגול מיינדפולנס, או בישיבה או בזה, הגב צריך להיות זקוף. אם נרדמים, זה לא טוב במיינדפולנס. מיינדפולנס אמור להיות טכניקה להתמקדות. בסדר? וזה מוריד את הרגל מהגז. זה הרבה פעמים דווקא לא מסדר את המערכת הבלם, בנוגע לזה שזה מערכות שונות, מעניין. בכניסה לשינה יש הרבה חשיבות לטקסים, זה יכול להיות ולסדר מסוים, יכול להיות שאת רגילה להירדם אחרי שאת קוראת. וגם זה לא אמור, סליחה על זה, אז זה לא אמור להשרות שינה מיינדפולנס. אפילו יש סיפור, מי שזה, על נזיר זן, שאם שאלתם את עצמכם איך הגיע, זה סיפור קצת נורא, אבל לא נורא, על התה הירוק, שהוא נרדם במדיטציה פעם, קוראים לו בודידרמה, והוא כל כך כעס שהוא חתך, זה מיתולוגיה, זה לא מיתולוגיה, את האפפיים וזרק אותם, ואיפה שהם נפלו, גדלו שיחי התה הירוק, ועם זה הנזירים, נכון, אתם שותים אפפיים, הנזירים משתמשים כדי לא להירדם, יש בזה קפאין. עד ימינו אנו. רציתי לשאול משהו? אז זה בדיוק הרעיון של נשימה שרפתית. אם היינו ממשיכים תרגולים וממשיכים ללמד את הטכניקה, היינו שמים יד על החזה ויד על הבטן, וגורמים לזה שהבטן תתרומם, כי אז השרעפת נמתחת, ובאמת עולה שזה עוזר להירדם, כן? יש גם כל מיני שיטות של לספור וכן הלאה, אני ממליץ לא לעשות את זה, כי זה בדרך כלל מעלה דווקא את דוושת הגז, כשאני מנסה להתרכז, עדיף שלא. אבל אם נגיד הייתי עובד איתך לשפר את הטכניקה הזו. יש לכם כוח לעוד טכניקה או שאתם עייפים כבר? אוקיי, בסדר. הטכניקה הבאה זה טכניקה שאני אוהב במיוחד. היא לא הכי אפקטיבית, היא לא הכי מתאימה למצב, אבל היא הכי אהובה עליי, ולכן אני אלמד אתכם, כי היא מגניבה נורא. טכניקה שקוראים לה אימון אוטוגני. מה זה אימון אוטוגני? מישהו שמע פעם במקרה? מה? מי שמע? מה? מאיפה שמעת? זה נדיר מאוד לשמוע, כל הכבוד. אוקיי, אז המטרה של האימון האוטוגני זה להרגיע את מערכת הגז. איך היא עושה את זה? נכון, אמרתי לכם שהדם זורם לפריפריה? יפה. ושהקשב הופך להיות קופצני? אם בעצם אני אצליח על ידי טכניקה לגרום לזה שהדם יזרום מהמרכז לפריפריה, אלוהים יודע איך אפשר לעשות את זה, נשמע דמיון, נכון? מדע, כן? מדע דמיוני, מדע בדיוני. ואני אוכל להתרכז, שזה נשמע לי יותר הגיוני, כן? אני אוכל להרגיע את עצמי, על זה הטכניקה הזאת בנויה. בעצם אנחנו עכשיו נלמד תרגיל קצר של היפנוזה עצמית, שככל שמתרגלים אותו יותר, הוא משפר את הרמה שבה אנחנו יכולים להיכנס להיפנוזה, וההיפנוזה הזאת מטרתה היא להזרים דם לפריפריה, מהמרכז לפריפריה, ולמקד את הקשב. מה הרעיון? זה יישמע לכם נורא מסובך, אבל זה נורא נורא פשוט. אנחנו נתמקד בשש או שבע, אני לא זוכר כמה נראה תוך כדי תרגול, תחושות גופניות, על ידי חזרה על משפט, יחד עם משהו שאני אבקש מכם לדמיין, איזושהי תמונה מנטלית ופיזית, שאני אבקש מכם לדמיין. והרעיון זה שבסופו של דבר אחרי תרגול, המשפט יוצמד לחוויה הפיזית. ואז כשנגיד לעצמנו את המשפט, וגם כשננסה לדמיין את החוויה הפיזית, זה יפעיל לנו את כל המערכת הזאת של הרוגע. וזה עובד. בצורה די מדהימה, אנחנו נבדוק את זה על אליסיה כמובן, אבל זה העסק. בסדר? יאללה.
לא, זה לא סוג כזה של היפנוזה. לא. מי ש... טוב, נראה. הנה, אתם עכשיו תעשו לעצמכם. למה עשיתי את זה? כן. אני לא עושה היפנוזה. עדיין לא הגעתי לשם. אבל בואו זה. אז כל תרגול שלנו אנחנו מתחילים עם זה ששני רגליים על הקרקע, ידיים על הרגליים. אוקיי. ואני אבקש מכם, מי שנוח לו לעצום עיניים, ומי שלא נוח לו לעצום עיניים, שפשוט יסתכל למטה, יסתכל קרוב, מה שנקרא. אבל עדיף לעצום עיניים. ואני רוצה שלאט לאט תשימו לב לקצב הלב שלכם. סליחה, מההתחלה. תנסו להפנות את תשומת הלב לנשימה שלכם. אל תנסו לשלוט בה יותר מדי, אבל תשימו לב לנשימה. ותגידו לעצמכם את המשפט בתוך הראש, הנשימה שלי איטית וסדירה. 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 עכשיו תנסו לשים לב לאזור החזה ולאזור של הלב. ותנסו לשים לב לקצב הלב, לפעימות הלב. זה לא כל כך חשוב שתשימו לב, אם באמת אתם מרגישים. ותגידו לעצמכם את המשפט, על הדופק שלי איטי וסדיר. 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 עכשיו תפנו את תשומת הלב שלכם למרכז הגוף. תרגישו כאילו מתחמם בחום נעים, כמו כאילו אתם במקלחת. ותגידו לעצמכם את המשפט, מרכז הגוף שלי חם ורגוע. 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 עכשיו תשימו לב לידיים שלכם שכבדות על הרגליים. שימו לב למשקל שלהם, תרגישו כאילו הם כבדות, כבדות. ותרגישו גם כאילו מתחממות עם חום נעים, כאילו כמו ששוטפים את הידיים במים חמים. ותגידו לעצמכם את המשפט, הידיים שלי כבדות וחמות. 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 עכשיו תשימו לב לכפות הרגליים ותרגישו אותם כבדות כבדות על הרצפה. תדמיינו שהם כאילו כמו במים חמימים, מרגיעים. ותגידו לעצמכם את המשפט, הרגליים שלי כבדות וחמות. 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 עכשיו תפנו את תשומת הלב אל המצח. תרגישו כאילו נושבת אליו רוח נעימה ומרגיעה. ותגידו לעצמכם את המשפט, המצח שלי קריר. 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 עכשיו תנסו לשים לב לכל התחושות גוף שלכם. לנשימה האיטית והסדירה. לדופק האיטי והסדיר. למרכז הגוף החם והרגוע. לידיים הכבדות והחמות.
לרגליים הכבדות והחמות, ולמצח הקריר. שימו לב לכל הגוף הרגוע, וכשמתי שאתם מרגישים בנוח, אתם יכולים פשוט לקחת נשימה עמוקה, ולפתוח את העיניים. אוקיי. איך ההרגשה? נפלא. מה השלווה? אוקיי. אז מה שעשינו עכשיו זה בעצם להוריד את הרגל מדוושת הגז. ככל שמתאמנים על זה יותר, אז זה פועל יותר טוב. זאת אומרת, הקישור בין המשפט לבין החוויה פועל יותר טוב. אתם לא תזכרו את זה, אז אני אשלח לניצה סרטון של הסבר על זה, ואז פשוט שאין הנחיה שיהיה לכם. אבל מה שתראו מעניין, אליסיה, אנחנו מסתכלים אתם זוכרים שזה עלה, ירד, הנה זה לאט יורד, בלי קפיצות, נכון? אבל מה שיותר מעניין, את יכולה, כן, מה שמעניין זה שזה, אני לצערי, סליחה, אני שכחתי להדליק את זה, זה רק מהאמצע, יכול להיות שזה היה עוד ירידה בהתחלה. יש משהו שנקרא אפקט רצפה, זאת אומרת, פה זה האפס כבר, זה כבר לא יכול לרדת יותר, אבל מתי שפתחת עיניים, הופ, קפץ כבר. נכון? אז ככה אנחנו יודעים שזה פחות או יותר עובד. כן. שאלות בסוף. את כבר שאלת שאלה. רגע, אני אעצור אחרי זה, בסדר? כי אני רואה שאת כבר... מי שרוצה אחר כך נלמד אותו עוד משהו. נכון, כי מה שקורה זה שהאדם זורם מהפריפריה למרכז ובעיקר על הראש. נכון, מתחילים ממש להזיע, חם לי, המצח נהיה אדום וזה, בדיוק, להזרים את הדם אל הפריפריה ולקרר את המרכז. זה שמרכז הגוף שלי חם ורגוע, זה גם מנוגד לאינטואיציה, אבל זה פשוט ברמה של רגיעה כללית אמור להשפיע. כן, עוד שאלות, נראה לי אנחנו נעצור פה, בסדר? שאלות, מחשבות, כי נגמר. אוקיי. אוקיי. אני אגיד גם למה, קודם כל זה משמח אותי מאוד לשמוע, אני אגיד גם למה זה קצת קורה. כשאנחנו לחוצים, הקשב שלנו עובר מדבר לדבר, אז מה שאמרם אמר זה שמזה, לראשונה מזה חודש, הוא הרגיש שהוא ככה לא מתעסק, אם אני אעשה לך אינטרפטציה, אם תתקן אותי, הוא לא מתעסק בדברים אחרים, הוא מתעסק בעצמו, והוא חווה את כולו כנמצא כאן, כמישהו נכון? משהו כזה? אוקיי. וזה מאוד ככה הרגיע אותו, וככה לראשונה מה-7 באוקטובר. אני אגיד שכולנו מה-7 באוקטובר, אנחנו יותר, מערכת הגז שלנו יותר פועלת. והקשב שלנו נודד מדבר לדבר, ודווקא תרגולים כמו זה או כמו המיינדפולנס, הם עסוקים בלמקד את הקשב במשהו מסוים, או להתאמן במשהו מסוים. דווקא המיינדפולנס זה קצת יותר קשה לעשות את זה, אבל זה פשוט להעביר לתחושות מרגיעות, ולנסות לעשות תחושות מרגיעות בתוך הגוף, ועצם מיקוד הקשב, יש לו ערך רב. אפילו בלי האימון האוטוגני עצמו, החלקים ההיפנוטיים עצמם. עוד מחשבות, שאלות, הערות? כן. אז זו הטכניקה גם שמרדימה את הילדה שלי, שיש לה בעיות קשב וריכוז, אבל היא מאוד אוהבת, אם מתי שהיא מרגישה שאנחנו עוברים איזה מקום בלי שהיא תירדם, אז תעשה לנו, בבקשה, ואז היא נרדמת. למרות שתיאורטית, הטכניקה השנייה יותר מתאימה לי. כן. אז אני אגיד שוב, מדיטציות שהן עסוקות בלהתרכז במשהו, הן אמורות, אפשר להתחבר למכשירים ולבדוק, הן אמורות להוריד את רמת הגז, זאת אומרת, רמת המתיחות ההורית, או באופן כללי את הרמה של הנשימה, כן? הממוצעת. אז כן, אז יש לזה ערך. הדברים שיותר נחקרו זה דברים של מיינדפולנס. מיינדפולנס עכשיו זה באמת נורא יעיל ומצוין,
אבל אם יש לכם 10 דקות להתאמן, עדיף להתאמן על נשימה שרפתית ולא על מיינדפולנס. אבל בטח, גם אנחנו עושים במחלקה. רגע, אני שנייה הערה קטנה וזה, אני לא אמרתי לכם, אבל הדרך הנכונה לתרגל את התרגילים שאמרנו, בבוקר לתרגל נשימה שרפתית, בצהריים לתרגל את זה, ובערב לתרגל שוב נשימה שרפתית. למה אנחנו עושים את זה? כי הגוף שלנו, יש משהו שנקרא הר הלחץ. אנחנו מתחילים בעיסוקים ודאגות וזה במהלך היום, הלחץ עולה וזה לא טוב לנו, זה מעלה את לחץ דם וכן הלאה וכן הלאה, וזה טוב לעשות מין ירידות כאלה קטנות במהלך היום, שזה ירידה של המדע. כן. ידעתי שתגידי משהו. לגבי השלושה מנגנונים שדיברת עליהם, האם זה אוניברסלי? האם זה, רגע, לגברים ולנשים אותו דבר, לגיל זה אותו דבר? כל התיאוריות שלך, האם יש איזו השפעה גם למקום, אם זה לישראל אחרת, לארגנטינה אחרת? האם כל הדברים האלו, המדדים, הם אחידים לכולנו ובכל מקום? אז אני אגיד רגע, אני מזכיר, שלושת המדדים, נכון? יש את דוושת הבלם, דוושת הגז והצירה מוחלטת. דוושת הבלם, מה לעשות, נשחקת עם הגיל של כולנו. הילדים שלי יכולים להגיע ככה לקוהרנטיות, לסמות'נס של 97-100%, גם שאני עושה להם מסכות דעת וגם זה, בלי בעיה, כי הם ילדים. הם יכולים ללמוד את הטכניקה הזאת מהר. לכם תצטרכו להתאמץ יותר ממני כדי להגיע לקוהרנטיות, ואני צריך להתאמץ יותר מהם. אז זה בנוגע לגיל. בנוגע למאיפה אנחנו וכן הלאה, אני מניח שיש קשר, אני לא יודע אם זה נחקר ואני לא מכיר מחקרים, אבל מה שאני כן יודע שזה מאוד מאוד קשור לחוויות שהיו. זאת אומרת, אני יכול, אם מעניין אתכם, אני יכול לשלוף נתונים של מה שעשיתי לך בהתחלה, איך שפועלת למעשה מערכת הגז, של אנשים שחוו טראומה, של אנשים מהמלונות למשל. אז אתם מיד תשימו לב לשינויים. למשל, היכולת שלהם להירגע אחרי שעולה, נגיד אני שואל שאלה בחשבון בכלל, זה לא קשור היכולת שלהם אחר כך להירגע היא הרבה יותר נמוכה. ונוצר משהו שנקרא אפקט מדרגות, שהלחץ עולה ועולה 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 ועולה, זה מאוד מאפיין פוסט-טראומה. אנשים עם הפרעות שונות, למשל פסיכופטים, יהיה להם משהו אחר, זה הרבה יותר גברים ונשים, תיאורטית לא אמור להיות שינוי, לק ג'ל כן משפיע, גיל משפיע, על הפעלה של המערכות, לאו דווקא על המערכות של המדידה, לא המערכות הפנימיות. אבל באופן כללי, לצערנו, עם הגיל, הדברים האלה, אם לא מתרגלים אותם, כל המערכות האלה נשחקות, וחשוב נורא נורא לתרגל אותם. לא רק אותם, גם כושר גופני וכן הלאה. אבל זה לא מתוקף תפקידי. עוד שאלות אחרונות? יופי. מי שרוצה שאלות אחר כך, אז בשמחה. רוני, אנחנו מודים לך מאוד מאוד מאוד. היה מרתק. אנחנו תמיד שמחים לארח בנים ובנות שלנו, גם אם עזבו, גם אם לא עזבו. אנחנו עדיין גאים בכם ואתם עדיין שלנו מאז ומתמיד, ותמיד תהיו. ונורא כיף לדעת שמהקיבוץ הזה יצאו אנשים כל כך מוצלחים, או שחיים פה עדיין, לא משנה. ובזכות גיורא, וקודם כל תודה רבה לאייל שתמיד מוכן להתנדב ולהקליט עבורנו. זה יהיה במחשב, בווידאו של כאילו ביוטיוב של הקיבוץ, וכשרוני ישלח את הסרט בקשר להפעלה של הדברים ששמענו, אז כמובן גם נשדר את זה ואני אעשה הודעה על כך. אז המון המון תודה רוני, מאוד נהנינו, וזהו, כולנו עייפים עכשיו, כולנו נרגענו.